וחודש וחצי של לימוד באמצע שירותם הצבאי. זה מזכיר לי גמרא, מדברת על יהודי אחד שקוראים לו בר ברב דחד יומא. מה זאת אומרת? אני יודע אם הסיפור אמיתי כי זה נראה לא הגיוני, אבל יש בזה שיעור גדול. כמו אומרת שהיה באותם הזמנים בלבטים לא היה עם הרבה הזדמנויות ללמוד, אבל היה בפסח ובחודש תשרי היה מה שנקרא כינוס לבלבטים עם דברי תורה. זה שהיהודי שהיה גר רחוק, היה לוקח לו שלושה חודשים להגיע והיה לומד יום אחד, אחר כך היה עוד שלושה חודשים לחזור הביתה, אחר כך שלושה חודשים לכינוס הבא. זה נקרא בר ברב דחד יומא. אז מה הסיפור הזה? אני לא חושב שזה אמיתי, לא יכול למצוא כל השנה. אבל הסיפור הזה בא להגיד לנו עד כמה חשובה כל יום של לימוד. אדם יכול לקנות את עולמו על יום של לימוד. אז כשאדם מגיע לישיבה לחודש, חודש וחצי, כשאדם לא יחשוב, זה מעט. אין כזה דבר. השאלה היא לא בכמות, היא באיכות. ברגע שאדם בא ולומד עם כל הלב שלו, עם כל הרצון שלו, אם כן, יש לזה ערך גדול, כאילו למד כל השנה. אז ברוכים אתם, ברוכים הבאים, ובעזרת השם תהנו בחודש וחצי הזה, ותמלאו את המצברים שלכם כדי לשרת עוד פעם, עוד שנה נוספת בצבא בצורה הכי טובה. אנחנו נלמד היום על שני פסוקים בפרשת בראשית שסותחים זה את זה. הקדוש ברוך הוא אומר לבריאה לעשות משהו והיא עושה משהו אחר. ויאמר אלוקים נטשי הארץ דשא עשה מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו. הפסוק הזה יש שני דברים חשובים. כתוב פה תצא ארץ דשא עשב מזריע זרע, שיהיה פה דשא, והדשא זה המכלול של כל העשבים, ויש פה כל מיני סוגים, יש לא יודע כמה אלפים סוגים של עשבים שעושים את הדשא. לא כתוב פה למינו. אחר כך כתוב עץ פרי עושה פרי למינו. לגבי האילנות כתוב כל מין בנפרד. עכשיו כתוב ככה, עץ פרי עושה פרי. יש לנו פה שני דברים מעניינים בפסוק הזה. א', לא כתוב למינו לגבי העשבים, ולגבי האילנות כתוב עץ פרי עושה פרי. ובפסוק הבא מסופר מה קרה. מסופר מה קרה, ותוצא הארץ, הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו. גם העשב לא התבלבלו, כל מין ומין בנבחן, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. לא כתוב עץ פרי עושה פרי, כתוב עץ עושה פרי. אז מה קרה בין הציווי של אלוקים ובין מה שקרה במציאות? אומר לנו רש"י, על פי דברי רבותינו זיכרונם לברכה, שבאמת האילנות לא צייתו לאלוקים. הקדוש ברוך הוא אמר לעשות עץ פרי עושה פרי, והיא לא הקשיבה. יצא העץ עושה פרי. אחר כך כשאדם הראשון יחטא, יקללו את האדמה איתה כי היא חטאה. כמובן שפירוש זה הוא פלא פלאים. הלא, אין לה בחירה חופשית לעשבים, לא להקשיב בקולו של השם יתברך. הוא אומר ועושה, אמירה שלו, עשייה. מה קורה פה? זה צד חטא שעושה הטבע לפי רש"י. למינהו זה צד זכות. למה? באמת הקדוש ברוך הוא ציווה למינהו לאילנות.
אמרו הסבים, גם אנחנו נעשה למיניהו. כנראה חשוב לאלוקים שלא נרבב את המינים. אז אנחנו לא נרבב את המינים. כל הכבוד. אז מצד אחד, הבריאה, מצד אחד היא לא מצייתת, ומצד שני היא הולכת קדימה לפני רצון השם, לפני הציבור. מה בא התורה ללמדנו דרך השינויים האלה? אז אנחנו קודם כל נסביר עץ פרי עושה פרי, ואחר כך נעשה עץ עושה פרי. באמת אנחנו יודעים אומר ועושה. ופה אנחנו רואים בכל הבריאה יש אמירה ועשייה. מדוע? אני אסביר לכם את הכל. מאוד מאוד פשוט. האמירה זה התוכנית האלוקית. העשייה זה בינתיים. ואני אסביר את הדברים. העולם לא נברא מתוקן. כי אם העולם היה נברא מתוקן, אין עמל לאדם. אם הייתי נולד בידיעת כל השס, ראשונים ואחרונים, הכל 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 בראש, הייתי צריך ללמוד תורה? לא. אני קיבלתי מאלוקים מתנה גדולה מאוד. כל מה שאני לומד אני שוכח. ככה אני צריך ללמוד עוד פעם. זה ממש מתנה גדולה מאוד. אחרת, אם מה שהייתי לומד הייתי זוכר, לא הייתי לומד פעם שנייה. לפעמים כשאתה לומד פעם שנייה, אתה חושב דברים נוספים שלא חשבת פעם ראשונה. אבל אם ידעת, זהו. אז יש מתנת אלוקים. מתנת אלוקים שאנחנו לא מושלמים, ואז עבודה שלנו זה עבודה של השלימות. וזה הרמז של רש"י, שאומר שהארץ התקללה, האדם שחטא. למה הוא חטא? כי הוא לא רצה להיות שלם. הוא לא רצה להיברא שלם, אלא רוצה להגיע לשלמות בזכות העבודה שלו. אז בגלל זה אותו דבר הבריאה. העץ פרי, העץ זה הגזע. הגזע הוא הנותן את ה... הוא נותן את ה... את ה... את החיים לפירות. זה הוא שואב מהאדמה את הדברים הטובים של האדמה, שואב את המים, הוא מביא אותם לפירות שיכולים לגדול, ואחר כך תנו פירות טעימים. העץ עצמו הוא לא טעים, הוא לא ראוי לאכול. מה זאת אומרת? שהתהליך עד שאנחנו מגיעים למטרה, אין בו שלמות. כשנגיע לסוף, אז הכל יהיה שלם. מגיע המשיח בעזרת השם יתברך, אז גם העץ יהיה לו טעם של הפרי. גם כל האמצעים להגיע למטרה, הכל יהיה קדוש, עליון. אנחנו נגיע לישיבה ביום ראשון, נלמד מהבוקר עד הערב, מהערב עד הבוקר, לא נבטל בכלל. זה יהיה כשהמשיח יגיע. בינתיים, זה לא ככה. בינתיים, אנחנו עוברים תהליכים. אני חושב כל אחד עובר תהליכים. כל החיים שלנו עוברים תהליכים. וזה העץ, עץ פרי עושה פרי. זה מה שיהיה, זה המטרה. שהכל מושלם, שאין שום דבר, שאין שום פגם, זה יהיה כשהמשיח יבוא, אבל בינתיים זה עץ עושה פרי. זה הלימוד הראשון על השינוי הזה. עכשיו על העניין הזה של מיניהו, יש פה לימוד מאוד גדול, וכמה חשוב בתקופה שלנו. אנחנו חיים בעולם שרוצים לעשות שוויון. איש ואישה אותו דבר. אותו דבר, אין הבדל. כן? אישה רוצה לעבוד כמו איש. איש רוצה להביא ילדים לעולם כמו אישה. כן? אז איש מתחתן עם איש ולא יודע, מביא ילד, לא יודע איך. כן? כן? עושים מסחר, כן? לא אהבה שלו עם אישה. זה העולם שלנו רוצה לבטל את הלמיניהו, את הסוגים השונים,
שלא הכל אותו דבר. כשאנחנו מתפללים אומרים ברכה בקריאת התורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. יש אנשים שקופצים. מה? בחר בנו מכל העמים? גזענות? זה לא ראוי. צריכים לכבד, צריך לכבד כל אדם, ודאי, זה נכון. אבל לא שכולם אותו דבר. לא שכולם אותו דבר. כל אחד יש לו תפקיד שלו. לעם ישראל יש לו תפקיד להיות חגירו של השם יתברך בעולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אז בא הפסוק הזה לומר לנו, הקדוש ברוך הוא לא אמר לסבים למיניהו. הם עשו קל וחומר בעצמם. הם הבינו, זאת אומרת, העצים, הם סך הכל נראים נפרדים. ועם כל זה התורה אמרה להם למיניהו. אז אנחנו הסבים שצומחים אחד על יד השני, שהסכנת הערבוב יותר גדול, על אחת כמה וכמה, שצריך לכבד את הלמיניהו. אם כן, יש פה לימוד מאוד מאוד חשוב ביום השלישי של הבריאה. בצד אחד הדעת שאנחנו חיים בתהליכים. כל אחד עם התהליך שלו. כל אדם עם התהליך שלו. מאז שאדם נברא, עד יום האחרון, זה הכל תהליכים. הכל תהליכים. אדם הולך ונהיה יותר טוב, לאט לאט. לפעמים יש תפילות, ואחר כך ממשיך לעלות, כי כל ירידה היא לצורך עלייה כמו שאנחנו יודעים. ויש פה נקודה שנייה, שאנחנו צריכים לכבד את הגיוון. יש גיוון, וזה טוב. יש אשכנזים, יש ספרדים, יש תימנים, יש אתיופים. כל אחד מביא משהו. אסור למחוק איזשהו דבר. אתם לא רוצים לעשות נוסח אחרת, כולם אותו דבר. כולם יפים, זה כן. כולם חשובים. אבל לא צריכים למחוק את ההבדלים שיש, את הייחודיות שיש. יש אחד שאוהב ללמוד יותר עיון. יש אחד שאוהב ללמוד יותר בקיאות. יש אחד שאוהב ללמוד סוד. זה בסדר. יש אחד שאוהב ללמוד יותר מדרש. הכל טוב, כי כולנו שונים. יש פה למיניהו, צריך לכבד את ההבדלים בין האנשים. מצד שני, יש דשא. דשא זאת אומרת שכולם צריכים לעבוד ביחד לאותה מטרה. וזה כל הקושי של החיים. איך אני צריך מצד אחד לתת מענה לצרכים הייחודיים שלי, ועם כל זה, לא לפחוש מן הציבור, ולהיות חלק וחלק מציבור, כדי להגיע למטרה המשותפת של כולנו. והכל זה איזונים בכלל לא פשוטים, שכולנו מנסים, איך נאמר, אנחנו מנסים להצליח לעשות את האיזונים הנכונים האלה, בין ההתפתחות האישית המיוחדת של כל אחד ואחד, ביחד של כל אחד ואחד, המטרה המשותפת והדרכים והגיוון של כל אחד ואחד. תודה רבה, רבותיי. עוד בוא תסגור.